פנינה, אני סבתא של אלה. שלום. אנחנו נפגשות פעמיים בשבוע לתרגולת על הים, סוג של טאי צ'י, פעילות של 10 דקות ביום, משנה הרבה מהחיים. אני אראה כמה תרגילים שאני נוהגת לעשות, פשוט שינו לי את איכות החיים. פשוט. לעשות את זה ביחד. מאוד כיף, שכדאי לכם, אם גם לכם יש פעילות כזאת שאפשר לעשות עם סבתא או סבא, תכתבו בתגובות אני ואנחנו נשלח לכם מדריך לצילום.